יעל ראשונה, סבבה. יעל, את רוצה להציג את עצמך? אז אני אציג את עצמי. בקצרה, לא, את יודעת, שעות. הנחות שלי. לא, ברור שלא, בקצרה. טוב, אז אתם רואים את המסך שלי? כן, רואים. תעשי פול סקרין. אז נעים מאוד, קוראים לי יעל. אני דוקטורנטית במחלקה להוראת המדעים במכון ויצמן למדע. בדוקטורט שלי יש לי שתי מנחות, פרופסור ענבל טובי ארד, שהיא ראש המחלקה למדעי הטבע והחיים באוניברסיטה הפתוחה, והיא גם נמצאת איתנו כאן במושב, אתם יכולים לחפש אותה, ופרופסור רון בלונדר, שהיא ראש קבוצת הכימיה במחלקה להוראת המדעים במכון ויצמן. ובמחקר עצמו של הדוקטורט אני עוסקת בתפקיד ההכוונה העצמית בלמידת קורסי כימיה. מה שאני אציג לכם היום זה משהו קצת שונה, זו סקירה שכתבנו בהקשר למבט ממוקד על קורסי מוק להתפתחות מקצועית של מורים. זו סקירה שאמורה להתפרסם בקרוב בספר על הטכנולוגיות בהשכלה הגבוהה בהוצאת מיטל, ואני אתחיל לספר לכם בקצרה על מה מצאנו. אז אנחנו בכנס שעוסק בטכנולוגית למידה בהשכלה הגבוהה, ואני מניחה שהרוב פה שמעו את המונח מוק, אז רק ממש בקצרה, הכוונה למסיב אופן אונליין קורס, קורס שפתוח לקהל הרחב, ובהרבה מקרים ניתן גם באמצעות, על ידי אוניברסיטאות מובילות בעולם, בפלטפורמות נפוצות למוק. והמוק התחיל באמת מ-2008, נטבע המושג מוק, והוא עבר הרבה מגמות וטרנדים בשנים האחרונות. מכותרות בניו יורק טיימס, להמון המון מאמרים, כותרות בבלוגים, ברשתות חברתיות, ובעצם אפשר ממש להסתכל על הדרך שהקורסים האלה עברו. אז אנחנו בעצם סקרנו תוך חיפוש ממוקד בז'ורנלים מ-2008 ועד עכשיו, חיפוש גם כללי וגם על מאמרים ספציפיים להתפתחות מקצועית של מורים, שזה גם חלק מתחום המחקר שלנו. אז אם אנחנו מתחילים להסתכל על הדרך של המוק, אז בשנת 2008 באמת נקרא המושג מוק, וב-2012 היה בז מאוד גדול, זה הגיע גם לכותרות של הניו יורק טיימס, היה ממש שנת המוק, חשבו שזה ישנה במהרה את האוניברסיטאות ברמה שסטודנטים שלא יכולים לגשת להשכלה גבוהה יוכלו ללמוד, ולאט לאט גם צצו כמה אכזבות, הסתכלו מי הם באמת הלומדים, אנחנו ניכנס לזה אחר כך קצת יותר, אבל ראו שבעצם הלומדים הם דווקא לומדים שכבר בעלי תארים עם השכלה, יש להם רקע קודם, ולא בהכרח אלה שלא יכולים לגשת להשכלה בכלל. עוד כותרות שראיתי לקראת 2017, זה הדגש על הפיתוח מקצועי בהקשר לקורסי מוק, שמקורסי מוק אפשר גם פיתוח מקצועי, והיו גם מסלולים ממש לתואר, וב-2019 התחלתי לראות גם כותרות על ההטה בפיתוח קורסים למטרת תואר. בכותרות האחרונות, אם תסתכלו, זה עלייה בנרשמים עם התפרצות הקורונה, שזה בכלל יש לנו בקורסים מקוונים. אז זו ככה הדרך שראיתי במהלך, שסקרנו מאמרים בהקשר למוק. ובאמת הקורסים האלה, שזה קורסים מקוונים, שברוב המקרים מכילים וידאו ואתר קורס ופורום ובחנים, הם מצד אחד מאפשרים המון גמישות, אפשר ללמוד בכל מקום בעולם, מתי שרוצים, יש גם ויזואליזציה בקורסים שצריך את זה. לנו כחוקרים יש גישה כמובן לנתונים. מצד שני, הרבה מחקרים מתמקדים ברעיון שיש אחוז נשירה גבוה מקורסי מוק, וכמובן שיש את המחסור באינטראקציה ישירה, שזה משהו שמאפיין למידה מקוונת, צריך לחשוב על אינטראקציה אחרת. בשנים האחרונות הרבה מחקרים באמת חקרו את הסיבות לסיום קורסי מוק, אז ראו שהרבה תלוי בלומד עצמו. ההכוונה העצמית שלו, שהכוונה היא כמה הוא יכול להיות פעיל בתהליך הלמידה שלו, המסוגלות העצמית שלו, וגם כמובן במפתחי הקורסים, איך עיצבו את הקורס, כמה עשו שהלומד יהיה באמת יאפשרו לו להיות אקטיבי, וכמובן האינטראקציה גם בין המרצה ללומד ואפילו בין הלומדים עצמם, וגם כשהסתכלו בנוסף מי הם בעצם מסיימים את הקורס, אז באמת לכולם יש, להרבה מהם יש תואר אקדמי, ידע קודם שקשור לתוכן הקורס, הרבה מהם דווקא מתגוררים במדינות מפותחות, מגיעים ממצב סוציו-אקונומי גבוה, אז דווקא רעיון שקורסים שכאלה ייצרו איזו דמוקרטיזציה בידע, הוא לא בדיוק מה שזה מייצג, הם דווקא מתפתחים בכיוון קצת שונה. ואם אנחנו מסתכלים על הקורסים, על הקהל הרחב שמציעים, כי בעצם כל מי שרוצה יכול להירשם לקורס כזה, אנחנו רואים שאחוזי הסיום נעים בין 5% ל-10%,
אבל אם אנחנו מתמקדים באוכלוסייה שאנחנו חקרנו, קורסים להתפתחות מקצועית למורים, רואים שהאחוז גבוה יותר, ונע בין 17 ל-28 אחוז במאמרים שסקרנו. במאמר מוסגר אני אכנס בקצרה ממש לספוק, שזה small private online קורס, וזה קורס פשוט שמועבר על ידי אוניברסיטה לקהל ספציפי, אז זה לא massive, אבל שם יש גם נשירה, אבל זה יגיע אפילו לאחוז סיום גבוה יותר, של עד 63% ממה שמצאנו. אז מבחינת הקורסים למורים, זה גם משהו שבעצם יכול לתת לנו אינדיקציה על פיתוח מקצועי. כשמורים באים להתפתח מקצועי, זה אוכלוסייה בעצם שלומדים מבוגרים, שכמו אוכלוסייה אחרת למטרת התפתחות מקצועית, הם לומדים כדי לרכוש מיומנויות חדשות, ולהתכונן לתפקידים חדשים, להתקדם בקריירה שלהם, אלו מאפיינים באופן כללי גם של התפתחות מקצועית בעזרת קורסי MOOC, לא רק למורים. ואם אנחנו ניגשים באופן ספציפי להתפתחות מקצועית, אז יש גם אתגרים. כי יש כמובן כשאנחנו עובדים ולא לומדים עכשיו לתואר ראשון ורוב זמננו מוקדש לתואר, יש הרבה עומס בעבודה השוטפת, מה שמקשה על סיום הקורס, לפעמים גם השילוב עם חיי משפחה, וגם המשימות שמקבלים, אז הרבה פעמים אנחנו מקבלים ידע חדש ולומדים, אבל לא תמיד זה נשען על הפרקטיקה שנדרשת לנו במקומות עבודה. וכשהסתכלנו על הקורסים למורים, ראינו שדווקא שם יש הרבה פרקטיקה שהם יכולים לקבל. למשל, קורס שהוא קשור לתוכנית הלימודים, זה משהו שמורים יכולים אחר כך להטמיע בכיתה שלהם, לקחת סרטון שהם ראו במוק ולהשתמש בו בשיעור. דיון ושיתוף בתוצרים באופן מקוון, אם הם מקבלים משימה והם מעלים איזושהי מצגת או תוצר לפורום, לאיזושהי פלטפורמה שמי שפיתח את המוק בחר, הם אחר כך יכולים להוריד את התוצרים אחד של השני ויש להם ממש משהו פרקטי, ממש מערכי שיעור שהם יכולים להשתמש בהם. השימוש עצמו במוק, זה שמורה רואה איך משתמשים משלבים את הווידאו והפורום והבחנים ואתר הקורס, זה כבר פדגוגיה שאפשר להטמיע בשיעור, וראינו את זה עכשיו עם כל ההתפרצות של הקורונה, איך פתאום כולנו היינו צריכים בעצם להבין איך אנחנו מעבירים למידה מרחוק, איזה כלים ואיזה פדגוגיות יכולים להשתמש, אז זו אחת הדוגמאות לפדגוגיה שכזו. ראינו בקורסים של המורים שיש גם את הנושא של לחלק אותם לקבוצות קטנות יותר בתוך הקורסי MOOC, מה שגם אפשר לראות בחודשים האחרונים בלמידה המקוונת. ועוד דבר שהוא פרקטי זה השארת חומרי הלמידה זמינים. ברגע שהאתר נשאר פתוח למורים, הם בעצם יכולים אחר כך, כמו שהתחלתי, לקחת איזשהו סרטון ולהציג אותו לכיתה, כי יש להם בעצם מקור מידע. אז הפרקטיקה, מצאנו שהיא משהו מאוד הכרחי וחשוב. ומעבר לפרקטיקה, שיתוף פעולה עם מקום העבודה, ואני מתכוונת לבתי ספר או לאוניברסיטאות או משרדים ממשלתיים כמו משרד החינוך בארץ, זה עלה במאמרים שונים ממקומות שונים בעולם, ובעצם מורים שלומדים יש להם את האופציה לגמול השתלמות, גמול הלומדים שזה גם יכול לעזור ולעודד, וגם הרעיון של הפחתת העומס בעבודה, אם מפתחים את הקורס תוך כדי שיתוף פעולה עם מקום העבודה ודואגים, שלמי שלומד, במקרה הזה למורה, יהיה קצת פחות עומס עם השיעורים, או בתקופה של הקורס, נגיד למשל, אם זה קורס שבשיתוף משרד החינוך, לא לעשות את זה בתקופה של ההכנה לבגרות, אלא קצת אחר כך, שיהיה לו זמן, יהיה זמן ללמוד את הקורס. אלו כן דברים שצריך לקחת בחשבון. ואפילו ברמת השיתוף פעולה, אם אנחנו מדברים על מוקים ברמה ארצית ולא עולמית, אז אפשר אפילו שזה אונליין, לשלב איזשהו מפגש שהוא גם פנים מול פנים. ומבחינת נגיד, למרות כל מה שהראיתי לכם על ההתפתחות המקצועית וההתפתחות המקצועית של מורים, אז באמת רואים שאם אני מסתכלת על אתר שנקרא Class Central, שמראה לנו מספרים של קורסי מוק באופן כללי, אז באמת רואים שפחות ופחות מוקים הם מיועדים לתואר, בעמודה כאן אנחנו יכולים לראות שיש עשרות קורסים לתואר, ולעומת זאת מאות קורסים שהם למטרת פיתוח מקצועי. בין הקורסים האלה אני חייבת לציין שאם תיכנסו לאתר תראו שיש גם מעט קורסים לתואר שני, אבל הרוב הם באמת לקרדיטציה מקצועית. ויחד עם זאת, מבחינה מחקרית, בסקירה שהתפרסמה ממש לאחרונה, יצאה ממש בתקופה האחרונה, אפשר לראות את כל נושא המוק שנחקרו בשנים האחרונות, בכל השנים שהתחילו לחקור מוק מ-2009 ועד היום, רואים הרבה נושאים, רואים למעלה את זה גרף שממש לקחתי מתוך המאמר, רואים את המחקר על ההתמדה, על ההכוונה על עצמית, על העיצוב, המוטיבציה, והחלק של ההתפתחות המקצועית באופן כללי מופיע למטה.
פחות, זה תחום שבאמת פחות נחקר ביחס למחקרים, למחקרים אחרים. ו, ומכאן אני דווקא, מתוך הסקירה שאנחנו עשינו בהקשר למורים, אנחנו רואים דווקא את החשיבות להמשיך לחקור את זה, כי עמוק, ואפילו פרופסור שזף רפאלי הזכיר בהרצאה שלו, שעמוק באמת עם כל השינויים שלו, הוא עדיין קיים ונשאר, ובאמת המגמות השתנו ממטרות וייצוא וקהל היעד, הן משתנות במהלך השנים ומתגבשות בעצם, ובפיתוח מקצועי של מורים ראינו שבנוסף לייצוא ולהכוונה עצמית ולדברים שכבר עולים ממחקרים, יש גם חשיבות להסתכל על הפרקטיקה ועל שיתוף פעולה בין הצוות למעסיקים. ומזה אפשר גם ללמוד על קורסי, התפתחות מקצועית אחרים ולהמשיך לחקור את התחום, כי כמו שראינו, דווקא יש יותר ויותר קורסים להתפתחות מקצועית, אבל פחות מחקר בנושא. אז הרעיון הוא להשתמש במה שאנחנו, שמה שמצאנו, ולהמשיך גם לחקור את התחום בכלל להתפתחות מקצועית. תודה למקור, אני רוצה להגיד תודה כמובן למקורות המימון של המחקר, מי שירצה את רשימת המקורות, ולכם על ההקשבה. אשמח לענות שאלות גם עכשיו וגם באימייל. תודה רבה יעל, ואני ממש מתנצלת, התקלות הטכניות לא דילגו על היור. אני לא יודעת מי פתח את המושב או מי לקח את המושכות, אבל אני ממש מודה, גם אם זה התעת או כולם ביחד. אז באמת תודה, וטוב, אני לא אעשה עכשיו את הפתיח, אני אפתח את הבמה לשאלות. לפרזנטציה של יעל, אני הספקתי לשמוע חלק ניכר ממנה. אז בבקשה, אם מישהו רוצה לשאול שאלות. כן, אתה רוצה לדבר עם מנו? יעל, הציגו אותך? אני הצגתי את עצמי הזה, בסדר. אוקיי. יעל, אפשר לשאול שאלה? כן, שאלה גיא. כן, שאלה לי אלייך לגבי מוקים, אני מורה למדעי המחשב בתיכון. כן. איך היית משלבת היום מוק, בוא נגיד, בכיתה רגילה? האם היית לוקחת משימות ספציפיות, או היית ממש לוקחת מוק שילווה תלמידים לאורך מחצית שלמה או שנה שלמה? אז האמת שקודם כל אני חייבת לציין שזה לא תחום המחקר שלי, אלך לשלב את זה בכיתה בבית ספר, אני דווקא כן, אבל יכולה אם אתה רוצה לקשר אותך למישהו שאני יודעת שחוקר בדיוק את התחום, אבל ממה שאני רואה או קוראת, אז הכוונה היא כן לקחת קורס מוק, אבל לא לתת לתלמידים אותו באופן פסיבי, קחו מוק ותלמדו אותו במהלך השנה, אלא כן לבחור כמורה את המשימות שרלוונטיות לתלמידים ולהיות איתם, זאת אומרת, כמו שמשתמשים ב... לא, ברור שלא לזרוק למים, אני שואל כאילו עד כמה... בוא נגיד, איפה המורה נכנס פה בתוך הסיפור הזה בין לבין? זאת אומרת, זו הייתה תהייה שלי. אז קודם כל אני מדגישה שמה שאני הצגתי זה על התפתחות מקצועית של מורים. ממה שאני נגיד ראיינתי מורים בהקשר למחקר שלנו ושאלתי אותם איך הם משתמשים באמת בחומרים מקורסים מתוקשבים שהם לוקחים, כמו מוקים, אז הם כן מראים, משתמשים בסרטונים ובהרצאות, בחלקים מההרצאות שנראים להם רלוונטיים לתוכנית הלימודים, הם משלבים אותם בכיתה ומראים אותם לתלמידים. אני יודעת שיש כאלה שממש חוקרים את התחום הזה מבחינת איך לקחת באמת קורס ולשלב בו גם את הבחנים או את כל חומרי הלמידה. אבל אם, ממה שאני יכולה להגיד על התפתחות מקצועית של מורים, אם יש להם דברים מעניינים בקורס פרקטיים להם לקחת לכיתה, הם לוקחים את הדברים פשוט מהקורס ומראים אותם בכיתה. או אם למשל יראו להם ניסוי מסוים, אז הם יעשו את אותו ניסוי בכיתה. אם זה משהו עם אנימציה, הם ייקחו את האנימציה מהסרטון ויראו בכיתה. אבל מעבר לזה, באמת השאלה שלך היא מאוד מעניינת, אבל לא חלק מהמחקר שלי, אז אני לא רוצה גם לענות על משהו. תודה רבה. אני יכולה להוסיף תגובה, אתם שומעים אותי? כן, כן, מצוין. כן, אני, לשאלה שגיא שאל, גיא, אני מלמדת בבית ספר לאחיות, ולקחתי מוק בעצמי, אמרתי, בוא נראה מה זה, you know? אבל השאלה שלך ממש מעניינת, כי מה שחשוב, אני לא יודעת, מהניסיון שלי, ואני לא מומחית בכלל במוק הזה, זה שהמורה שמלמד את המוק, הם מומחים בכל העולם, הם צריכים, הם אנשים מאוד מפורסמים, במיוחד הקורס הזה שאני לקחתי, אז הדברים שלקחתי מהמוק,
קודם כל, הקונסולטיישן עם הפרופסור שהיה אקספרט, שהיה ממש מומחה בפרטיקולר הקורס שלקחתי, אז זה משהו שאתה יכול לקחת. עוד דבר אחר, יש היה בפנים, כמו שיעל דיברה, היו כל מיני וידאוס וכל מיני יוניק how-to resources שלקחתי מזה. אבל זה, והמוק נמצא כל הזמן שם, הקורס כל הזמן קיים, אז אתה יכול לקחת ממנו, אבל זו שאלה ממש הייתה טובה. אני חושבת, הניסיון האקספרט של הפרופסור היה אחד הדברים המיוחדים שלקחתי, אלינו, אם הייתי צריכה להגיד מה לקחתי מזה. תודה רבה, באמת תודה רבה על התשובות המאוד מעניינות, תודה. תודה לכם. יש לנו עוד שאלות, או שנעבור לדוברת הבאה שלנו. אז יעל, תודה רבה. ממש תודה. את תחילת ההרצאה שלך אני אשמע בהקלטה. מזל שיש לנו הקלטה. אני רוצה להציג את הדוברת השנייה שלנו, את דוקטור שלי ראפ, גם היא ממכון ויצמן, מתמחה בכירה בקבוצת הכימיה, במחלקה להוראת המדעים. והיא תציג לנו היום מחקר שהיא ערכה ביחד עם אילקה, ממכון לייבניץ, אמרתי את זה נכון? לחינוך מדעי ומתמטי באוניברסיטת קייל בגרמניה. שם שלי עשתה את הפוסט-דוק שלה, נכון? על מלגה די יוקרתית. ושלי תספר לנו איכן מתשתשים הגבולות. מחקר השוואתי שבוחן שילוב של רשתות חברתיות בהוראה, בקרב פרחי הוראה מגרמניה ומישראל, יש לנו פה בין תרבותיות, ובהרצאה שלה היא בעצם תציג טעימה מהמחקר ההשוואתי שהיא ערכה, שבחן את שילוב הרשתות החברתיות בהוראה, בקרב פרחי הוראה בגרמניה ובישראל. אז בבקשה, שלי. תודה רבה. רגע. אוקיי. אז שלום לכולם, ענת השיגה אותי, אין צורך שאני אמשיך להציג את עצמי, אני כאן אספר לכם שהלכתי לחקור בגרמניה במסגרת הפוסט-דוקטורט, ואחד, אני רוצה לספר לכם כבר מגבלה ראשונה שכשהגעתי לשם, גיליתי שבעצם אסור לפי החוק הגרמני לשלב רשתות חברתיות בהוראה. וזה מאוד מאתגר לגלות דבר כזה, ומה שבעצם המחקר הזה בא לעשות זה לבחון האם בכלל יש את הרצון הזה גם בקרב המורים, גם בקרב התלמידים, ובעקבות הדבר הזה לנסות ולשנות משהו במדיניות הכללית. אז זה בעצם היה הדרך וזה הרקע של איך שהגעתי לאן שהגעתי, אבל אני חושבת שלפני שאנחנו נתחיל ממש בהרצאה, אנחנו יכולים לראות פה את מכון ויצמן ואת אוניברסיטת קיל שבגרמניה, זה הבניין שהייתי בו למעשה, בקומה השנייה נראה אותו, ואני רוצה, אבל לפני שאנחנו ככה ניכנס לעניינים, כן שנעשה איזושהי פעילות קצרה. אז לצורך כך, אני רוצה שנייה להיכנס לצ'אט, ואני שולחת לכם קישור, אני מבקש שתיכנסו לקישור, ותענו על השאלות שהן מופיעות שם. האם אתם רואים את המסך שלי כרגע? כן, רואים. את הציינו שלושה גורמים? אוקיי. אז אתם מוזמנים בבקשה לענות ולציין שלושה גורמים שלדעתכם תורמים לשילוב רשתות חברתיות בהוראה. בתוך הקישור ששלחתי. אנחנו רואים את המצגת שלך, כל אחד אם הוא פותח אצלו, אז הוא רואה את השלושה גורמים. אז כן, אז קודם כל, כל אחד מכם תרשמו, ובינתיים אני אשתף אתכם במסך הרלוונטי. אוקיי. עכשיו אנחנו רואים. אוקיי, אנחנו רואים שיש פה אינטראקציה, חיבור לעולם הלומד, גיל המורה, זה משהו שתורם, שיתוף מידע, וואו, פתיחות כבר חזר כנראה כמה פעמים, כי עובדה שקצת יותר גדול מהשאר, יצירת חוויה, התגייסות, תלמידים, חיבור חברתי, עכשוויות, גיל, אוקיי. אנחנו רואים פה הרבה מאוד גורמים, וזה לא מפסיק, יופי, תמשיכו, נראה בסוף מה יהיה הגורם ככה, אני רואה פה זמינות, זה משהו שתורם לשילוב השתות חברתיות,
אוקיי, המורה, אמצעי דיגיטלי, מעורבות, שמירת קשר, יכולת, שקיפות. אוקיי, תמיכה ועידוד שהתלמיד מקבל, אתה לעולם הלומד, חיבור חברתי. אוקיי, יש פה לא מעט דברים מאוד יפים וחשובים. אתם רואים את השיתוף שלי, נכון? כן, אנחנו רואים. מצוין. אז עכשיו אנחנו נעבור באותו קישור לשאלה השנייה, ובשאלה השנייה אני מבקשת מכם לרשום שלושה גורמים שלדעתכם מעכבים שילוב רשתות חברתיות בהוראה. זמינות לאינטרנט, שמרנות, הפרת פרטיות, עירור גבולות, מורים, שימו לב, המורים קודם היו גם תורמים וגם מעכבים, יפה. עירור גבולות, זמינות לאינטרנט, עודף זמינות, שבירת דיסטנס, וואו, אוקיי. חוקים, כמו שסיפרתי לכם לפני שנייה, זה נכון, הסחת דעת. חוסר ציוד, פחד, וואו, אוקיי, נכון. שמרנות, אני רואה שזה כרגע מה שהכי חוזר על עצמו. נחכה לעוד כמה תגובות. נעלים, לקויות למידה, נכון. בואו נראה מה עוד יש לנו פה, בעיות תשתית. ואני חושבת שבזה אנחנו נסיים את השלב הזה. יש לנו שאלה אחרונה, יש לי שאלה אחרונה אליכם, ותנו באמת ממה שאתם ככה חושבים. אחד לדעתכם, יש תמיכה גבוהה יותר בשילוב רשתות חברתיות בהוראה. האם בישראל, האם בגרמניה, או אין הבדל? בבקשה להתעלם ממה שסיפרתי לכם מקודם, כי זה לא קשור לסיפור שלנו. האם בישראל, בגרמניה, או שאין הבדל? אוקיי, בינתיים ישראל מובילה, הרבה חושבים שאין הבדל. יש כאלה שחושבים שדווקא בגרמניה יש יותר תמיכה לדבר הזה, או רצון לשלב. אוקיי, אני חושבת שאנחנו נסתפק בזה. בואו נזכור לנו ככה את שלושת הנקודות האלה שכרגע דיברנו עליהן. ומכאן אנחנו נוכל להמשיך, אז בואו נתקדם במצגת. אני אספר לכם קצת מה קרה במהלך המחקר. אוקיי, אז כשאני מדברת ככה על גורמים שיכולים להשפיע על נכונות לשילוב טכנולוגיות, טכנולוגיות באופן כללי ורשתות חברתיות בפרט, אני יכולה לחשוב ככה על כמה גורמים שיכולים לבוא לידי ביטוי, כמו למשל, מיקום המורה בשילוב טכנולוגיות. האם המורה באופן כללי חושב שכדאי לשלב טכנולוגיות או, או שלא? מה בעצם, בעצם מה הלמידה שהוא חושב שיכולה להתקיים בדבר הזה? עד כמה הם חברתיים אחד עם השני? עד כמה זה באמת עניין אחר של, למידה בלבד? מה המרכיב החברתי? מה המגבלות סביב המומחיות של אותו מורה ברשתות החברתיות? אם למשל הוא חושש כי אין לו מספיק ידע, אם זה בטכנולוגיה עצמה או אם זה בפדגוגיה סביב הטכנולוגיה, יכול להיות שזה בכלל דבר שהוא לא רוצה לעשות. ולכן, וגם דבר מאוד מאוד חשוב, האם לטכנולוגיה הזאת יש איזשהו ערך בעיני התלמידים? האם זה בא באמת לענות על איזשהו צורך של תלמידים? כי אם לא, סביר להניח שהוא לא רוצה לשלב את טכנולוגיה, ששוב, זה יכול להיות מגוון טכנולוגיות ולא דווקא רשתות חברתיות. דבר נוסף, גורם נוסף שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, וזה ככה משהו שמאוד בא לידי ביטוי בגרמניה, זה בעצם היחסי מורה-תלמיד. האם אנחנו מגיעים ממקום שוויוני או פחות פורמלי, או שיש משהו מאוד היררכי? כי אנחנו מדברים על הרשת החברתית כמקום שדי אנשים מדברים באותו לבל, נכון? וכאשר אנחנו מדברים על חינוך או על כיתה שיש בה הבדלי מעמדות מאוד גבוהים, מאוד קשה לחשוב על, יצירה של כזאת תקשורת בפלטפורמה כזאת. דבר נוסף, כמו שכבר
סיפרתי לכם כאנקדוטה, זה באמת גישת המערכת. המערכת החינוכית בעולם היא מאוד אביוולנטית לגבי שילוב רשתות חברתיות, כמובן שגם הדבר הזה קרה אצלנו. בהתחלה ב-2011 היה איסור של משרד החינוך, לאחר מכן בסופו של דבר יש אישור עם תנאים מסוימים, שבהם אנחנו, הפלטפורמות של הרשתות החברתיות בעצם רק מסייעות לנו. וכמובן עניין הפרטיות. עניין הפרטיות זה עניין מאוד מאוד חשוב, בעיקר בגרמניה, גם בארץ, אבל בעיקר בגרמניה. ואם המורים, או בכלל המשתמשים, נותנים אמון ברשת החברתית, סביר להניח שהם ירוויחו את היתרונות ולא יסבלו מהתוצאות השליליות של שילוב של רשתות חברתיות. אז זה ככה כמה גורמים כלליים, ואני רוצה לספר לכם קצת על המחקר. מתחילת המחקר העברתי פרזנטציה על המחקר שלי של הדוקטורט, שגם עסק בשילוב רשתות חברתיות בהוראת הכימיה. אגב, כמובן זה היה פייסבוק, היום אנחנו כבר מדברים על דברים אחרים, פייסבוק פסה, הכל ידוע. ומה שקרה, למעשה לקחתי 10 סטודנטים ישראלים, 10 סטודנטים גרמנים, וערכתי להם רעיונות חצי מובנים, כשהסטודנטים מגרמניה היו בשלבי תואר שני בהוראת המדעים, והסטודנטים הישראלים היו בתעודת הוראה, כאשר היה להם רקע מקדם במדעים, כאשר בכל אחד משני המסלולים האלה, בסופו של דבר, הסטודנטים הופכים להיות מורים בפועל בכיתות. אוקיי. עכשיו אני רוצה קצת להראות לכם ככה על הדרך איזה, מה היו התוצאות ומספר היבטים שבאו לידי ביטוי מתוך הרעיונות החצי מובנים, ואני רוצה להראות לכם את זה בכוונה דרך ציטוטים נבחרים שאני אביא לפניכם. אז אם נדבר על שילוב רשתות חברתיות בהוראת המדעים, או בכלל העמדות שלהם, אם הם רוצים את זה או לא רוצים את זה, אז אני רוצה לתת לכם גם, כמו שראיתי כמה ציטטות, למשל, אנה מגרמניה אומרת, אני חושבת שזו דרך טובה להגיע לתלמידים, מורה יוכל לצפות בשאלות שלהם, זה יהיה טוב, אבל אני חושבת שחייבים לשים לב שלא כל היום נמצאים ברשת החברתית. סטודנט אחר ציין, אנחנו משתמשים בזה כל כך הרבה ותמיד מקבלים התראות שמישהו רשם בקבוצה, אז בחיי היום יום תקבל הודעה כזאת וכולם סכנים לגבי מה נרשם, ככה שגם בזמן החופשי אתה מדבר כימיה. אני חושבת שזה חשוב להראות לתלמידים שאני זמין והם יכולים לשאול אותי. דוגמה אחרת הייתה סטודנטית אחרת שאמרה, אני לא אוהבת את זה, אני לא רוצה להיות מרושעת או משהו, זה הזמן החופשי שלי, ואם יש שאלות שהם לא רוצים לרשום את שמה, הם יכולים לשאול לפני או בסוף שיעור, ואולי אפילו לרשום לי אימיילים, אימיילים זה בסדר לשלוח לי כל היום, כי אני יכולה לענות אליהם מתי שאני רוצה. סטודנטית נוספת, היא רשמה, שהיא חושבת שזה מורכב, יש הרבה עניין עם הבטחת המידע, וזה שברמת העיקרון אני לא יכולה לעשות את זה, לפחות בגרמניה, שוב, זה עניין החוק. אני לא בטוחה שישתמש ברשתות חברתיות כל כך, אני חושבת שישתמש בפלטפורמות לימודיות במקום. זה המרחב הפרטי שלהם לבטא את עצמם וצריך להישאר פרטי ולא חינוכי. ושימו לב, אם יש לך טלפון שני ומספר שני כמורה, אז כן, יש בגרמניה מורים שיש להם מספר נוסף, ושהורים ותלמידים הצליחו להשיג אותם. אני חייבת לציין שאותי באופן אישי זה מאוד הפתיע, אבל זה התרבות, ואנחנו תכף נדון בזה. סטודנטית מישראל רשמה, אני חושבת שזה דבר חיובי, זה משהו שגם בתור סטודנטית יצא לי להשתמש, זאת אומרת, הסטודנטים ישראלים כבר יש להם איזשהו ניסיון רקע סביב הרשתות החברתיות. קבוצות חברתיות יש להם במלא, אז הייתי רוצה שיהיה בדיונים ושהם ידעו שאם הם לומדים למבחן, אז זה מאוד מומלץ להעלות שאלה שנתקלת בה לקבוצה ושהתשובות יהיו ענייניות. אם אנחנו מסתכלים ככה באופן גורף, כמובן שמדובר בסך הכל ב10 סטודנטים, וזה לא סטטיסטיקה מטורפת, אבל אני כן רוצה להראות לכם שבסך הכל אפשר לראות שמרבית הסטודנטים הישראלים היו בעד שילוב רשתות חברתיות, כאשר 3 סטודנטים גרמנים היו נגד. אבל שימו לב שהם גם היו ניטרליים, זאת אומרת, אין הרבה ניסיון בשביל אולי לגבש עמדה נורא נורא מבוססת, וזה משהו שצריך לקחת בחשבון. אם אנחנו מסתכלים על הנקודה השנייה של חששות בפתיחת קבוצה, אז יש למשל את ורה שאומר, צריך לדאוג לכבוד המורה, בצ'אט כזה אתה מדבר אחרת מאשר באופן רגיל, זה לא אותו טון שאתה משתמש, אם אני רוצה לדבר עם מישהו מעליי, אשתמש במייל או אתקשר באופן אישי, אבל מבחינתי צ'אט או רשת חברתית זה משהו שאני עושה עם חברים ומשפחה. אמור להיות ברור איך מתקשרים אחד עם השני, אם משתמשים בשפה נורמלית או בשפת צ'אט, האם משתמשים בשם המפורש של, או שם משפחה או כינוי כבוד, או כמו התייחסות אחד לשני. בגרמניה,
לאנשים, לא משנה מי, לפקידים, למורים, למנהלים, יש איזושהי התחלה שהם עומדים, ופשוט העניין הזה בעצם גורם לזה שאתה מבין שמי שנמצא מולך, הוא, יש לו את המקום שלו, אתה נותן לו את הכבוד שלו. וזה דבר שמאוד בא לידי ביטוי אצל כמה וכמה סטודנטים. סטודנט אחת עכשיו... תן לי רק, יש לך עוד איזה דקה או שתיים, בסדר? לא באמת. טוב, אני עושה את זה מהיר. עניין של פרטיות, חששות של פרטיות, אני אתקדם ממש מהמהר. יש עניין של אי-ודאות, היא לא יודעת מה יקרה, הם רושמים דברים, יכולים לרשום דברים מרושעים והיא לא תדע מה לעשות. אולי כאלה שבכלל לא יהיה להם גישה לרשת חברתית, הם יחשבו שאולי מפסידים משהו. עניין של החוק, כבר דיברנו. אוקיי, אני אעביר את זה, אני אעביר את זה. למורים עדיין, עכשיו לגבי הגבול של המורה והתלמיד, למורים עדיין צריך להישאר סוג של סמכות, וייתכן שאם יהיו באותו מעמד, זה פשוט ילך לאיבוד. יש את יון, שהוא ממש, הוא מיוחד מאוד, אבל אני מאוד אהבתי את מה שהוא אמר. יש עדיין את הקיר בין המורה לתלמיד, והוא חייב להישאר שם, כי אתה לא יכול להיות חבר שלהם. ואני מאוד אהבתי את האנלוגיה של הקיר, במיוחד סביב הנושא של פייסבוק, שזה משהו שתמיד אנחנו חושבים עליו. אוקיי, אז אני טיפה יקדים. רגע. יש פה המון יתרונות וחסרונות, אתם יכולים לראות אותם לפניכם. יש את העניין של הנוחות, הם רגילים למדיה הזאת, יותר קל להם ללמוד ממשהו שקשור לעולם הזה, הם יכולים לפרסם סרטונים, ניסויים וכולי. מצד שני, זה מסיח את הדעת, הטכנולוגיות משתנות באופן מהיר, זה משהו שמאוד בא לידי ביטוי, אתה קשה לך לעקוב אחרי התלמידים. הגבול, שוב, בין התלמידים למורה וכולי. אני רוצה כן לציין את המוטיבים העיקריים שעלו מתוך המחקר, אתם יכולים לראות אותם לפניכם. זה דברים שגם הסטודנטים הישראלים וגם הסטודנטים הגרמנים העלו. כשמה שחשוב לי להגיד זה את העניין של האיסור הבטחת מידע, זה נושאים שאך ורק הועלו לידי הסטודנטים הגרמנים, והם ציינו אותם כגורמים מעכבים. זאת אומרת, בגלל שני הדברים האלה, הם לא היו רוצים לשלב רשתות חברתיות בהוראה. לעומת זאת, המוטיבים שאתם רואים עכשיו לפניכם, זה מוטיבים שגם הגרמנים וגם הישראלים חשבו שיכולים מאוד לתרום לשילוב של הוראה, שילוב של רשת חברתית בהוראה, כאשר שלושת הגורמים שלפניכם הם גם גורמים מעכבים שעלו הן בקרב הגרמנים והן בקרב הישראלים, שנייה. עוד דבר מאוד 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 מעניין, זה דווקא יחסי מורה תלמיד וההיררכיה ביניהם. הדבר הזה כרגע מסומן גם בירוק וגם באדום מהסיבה הבאה. בקרב הישראלים, הנושא של היחסי ההיררכיה האלה היו משהו חיובי. הם אמרו, אוקיי, עכשיו אם אני אהיה איתם ברשת החברתית, אני גם ככה בא ממקום בגובה העיניים, אני אוכל להמשיך לדבר איתם ככה, יהיה לי יותר נוח ואני אגיע להם יותר בקלות. בעוד שהגרמנים ראו בזה גורם מעכב, וכולם ללא יוצא מן הכלל היו נגד העניין הזה, וחשבו שזה משהו שממש עלול להרוס להם את הדינמיקה גם בשיעורים הרגילים. לסיכום. אז המחקר הנוכחי, שוב, אני אגיד רק במילה אחת, מאוד חשוב, כשאנחנו רוצים להכניס טכנולוגיות, מאוד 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 חשוב הרקע התרבותי שממנו התלמידים מגיעים. המחקר הנוכחי מסייע בהדגמת ההשפעה של הקשר התרבותי וסביבתי, אלימות של טכנולוגיות חדשניות בהוראה. ההבדלים של שתי האוכלוסיות משפיע במידה רבה על הרצון לאמץ טכנולוגיות חדשניות ולמצוא את הפוטנציאל הגלום בהן, ולמערכת המורה, למעמד המורה במסגרת הפורמלית ומערכת היחסים בינו לבין התלמיד, השפעה ניכרת על הרצון ליצור אינטראקציה ברשת המקוונת, ותודה לכולם, וזה היה ממש מהיר בסוף, ופוף, אוקיי. תודה רבה, שלי. אני מתנצלת, אבל אני לא אפתח את זה כרגע לשאלות. מי שירצה בסוף הסשן, אני נשאיר את הסשן פתוח והוא יוכל לשאול, כי פשוט יש לנו את הדוברים הבאים שלנו, שהם שירה אילוז ויעקב יבלון מאוניברסיטת בר אילן. דוקטור שירה אילוז היא ראש המרכז לסימולציה בחינוך ומרצה באוניברסיטת בר אילן. המחקרים שלה עוסקים בעמדות מורים. היא שותפה להטמעת תהליכי מחקר מלווים בסדנאות סימולציה. פרופסור יעקב יבלון הוא ראש בית הספר לחינוך והראש האקדמי של המרכז לסימולציה בחינוך באוניברסיטת בר אילן, והוא עוסק בהתנהגויות סיכון ולמידה של ילדים בבתי הספר, והם יספרו לנו על פיתוח יכולות חברתיות רגשיות בלמידה מרחוק, התנסות סימולטיבית מקוונת בתהליכי הכשרה ופיתוח מקצועי של מורים. אז בבקשה. שלום, אתם רואים את המצגת? כן. רואים? כן. טוב, אז קובי פה מוזמן להצטרף.
אני רוצה לספר לכם על סימולציות שפיתחנו בתקופה האחרונה, ועל תוצאות מחקר עדכני ככה, חם מהתנור שאספנו בעקבות ההתנסות הזאת. אני לא יודעת כמה אתם מכירים אותנו, אני קצת אספר על המרכז לסימולציה בבר אילן, שמחזיר אותנו אחורה לשאלה מה מורים צריכים לדעת, מה מיומנויות היסוד של מורים. וברור שצריכים, מורים צריכים לדעת ידע תוכן, הם צריכים לדעת ביולוגיה והיסטוריה ומתמטיקה וכימיה. ברור שהם צריכים ידע פדגוגי, הם צריכים לתכנן שיעורים ולדעת להעריך ידע של תלמידים ולדעת ללמד מרחוק, היום היינו אומרים. אבל גם ברור ופחות זוכה להתייחסות במרבית תוכניות ההכשרה להוראה, אלה מיומנויות חברתיות רגשיות. מורים נתונים בעומס גדול, רגשי גדול, בבית ספר. יש להם ממשק עם תלמידים, עם קולגות, עם מנהלים, עם הורים. הרבה אינטראקציות בין אישיות, הרבה מצבי קונפליקט שיוצרים עליהם עומס רגשי רב. אחת המטרות של המרכז לסימולציה בחינוך היא באמת לפתח בדרך של למידה התנסותית, מיומנויות חברתיות רגשיות שישפרו את התפקוד הכללי של המורה ואת הדמות שלו. הסימולציות מתקיימות, אני לא יודעת כמה אתם מכירים, אז אני קצת אספר, מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, שנמצא באתר של הקישור אליו, נמצא גם באתר של המפגש הזה. אנחנו ממומנים על ידי משרד החינוך, זה פיתוח שלנו בבר אילן, ומגיעים אלינו כל שנה אלפי משתתפים, משלב ההכשרה להוראה והלאה, להתנסות מול שחקנים באירועים קונפליקטואליים שקשורים למערכת החינוך. הכל מתקיים במעגל סגור, באולפן, ואחר כך יש תחקיר וניתוח רפלקטיבי של האירוע. כשקבוצה מגיעה למפגש כזה של 4 שעות, מתנסה לפחות ב3 סשנים של מפגש עם שחקן, שמדמה אירועים אותנטיים מהחיים המקצועיים שלהם. הבסיס התיאורטי של התהליך הזה הוא בסיס של למידה התנסותית, וזה עובד נהדר. אני קצת אתן לכם פרטים, כמו שאתם רואים, הרבה מאוד משתתפים, מאות סימולציות בשנה, בעברית, בערבית. יש לנו 300 תרחישים בקטלוג לסטודנטים, למורים, למנהלים, ליועצים. כל הקשת, למורי מורים, למפקחים, לכל הקשת החינוכית. מעל 400 סדנאות בשנה. אם אני אומרת סדנאות בערבית, אז כמובן שהשחקנים, המנחים, הכל נעשה בערבית. חלק מהסדנאות הם חלק מקורסים אקדמיים. אם זה בקורס בהכשרת מורים, אם זה בקורס ליועצות חינוכיות שעוסק בהפרעות אכילה, אז לסטודנטים יש הזדמנות להתנסות באירוע אמיתי מול שחקן, ולגשר בין מושגים תיאורטיים שהם למדו בקורס, לבין היכולת ליישם אותם במציאות. אנחנו מרכז חוקר, כל מי שנכנס אלינו עונה לשאלונים, לפעמים גם מתראיין, ואנחנו אוספים כל הזמן אינפורמציה. ועכשיו אנחנו גם, אני לא ארחיב על זה, אני אספר לכם עוד על מחקר, סרטוני הדרכה שלנו הם נגישים לציבור הרחב, יש לנו עשרות סרטוני הדרכה, האחרון שבהם, שהיה אמור להיות באתר המלווה של המושב, ויש אחד אחר, אני אטפל בזה אחר כך, הוא סרטון להדרכה בזום, להוראת שיעור בזום. סרטון נהדר. יש עשרות סרטוני הדרכה ביוטיוב, באתר שלנו, מאוד מאוד אפקטיביים, בעיקר לסטודנטים ולמורים בתהליכים של הכשרה ופיתוח מקצועי. אז אם תרצו אחר כך אני ארחיב, תלוי כמה זמן יהיה. כמו כולם, נדרשנו לעשות שינוי. ובערך תוך 3-4 ימים החלטנו שאנחנו עוברים לסדנאות מקוונות. מי שמאוד עודד אותנו זה המרצים, בעיקר בתוכניות להכשרת מורים, שנאלצו לעבור להוראה מרחוק, ולא רצו רק ללמד את הכיתה באופן פרונטלי, וחיפשו
באופן די נואש, מה לעשות עם הסטודנטים כשרוצים להכשיר אותם להיות מורים. העקרונות שלנו יש, אנחנו לא מבטרים על הליבה, שזה תרחיש מותאם, התנסות מול שחקן, וכמובן שחקנים שיש להם התמחות בסימולציה ובמתן משוב, זה שחקנים שכל הזמן לומדים אצלנו, ותחקיר רפלקטיבי. אלה הם העקרונות. שני סוגים של סדנאות, קיימנו 150 סדנאות בתקופת הקורונה. זאת אומרת, מיד עברנו לפעילות מלאה. הסדנאות ממומנות על ידי משרד החינוך, זאת אומרת, מי שרוצה לבוא עם סטודנטים, עם מורים, השתלמויות, בא אלינו, פונה אלינו, ואנחנו עושים את התיאום הזה. שני סוגים של סדנאות קיימנו. סוג אחד זה, המשכנו את הסדנאות הרגילות שלנו. מכשירי מורים רצו לדבר על, לתרגל ניהול כיתה, יחסים עם הורים, איך להתמודד עם משוב של מדריכה פדגוגית. המשכנו לקיים את הסדנאות האלה כרגיל. סוג נוסף של סדנאות עסקו בימי הקורונה. התאמנו תרחישים, פיתחנו תרחישים למצבים שמורים התמודדו איתם, ואני כתבתי פה שלושה, כל אחד מכם יכול לחשוב על עוד רעיונות. תלמידים שבאופן עקבי לא פותחים מצלמה בשיעור, לא משתפים פעולה, לא מגיעים לשיעורים, איך גורמים להם למעורבות? תלמידים שנמצאים בתקופה מאוד מתוחה וחרדה, גם הם, גם ההורים שלהם, גם המורים שהיו צריכים להתמודד עם עבודה מהבית כשהם בני הבית איתם. איך מנהלים שיעור מרחוק? אלה רק שלוש דוגמאות, יש עוד המון, איך יועצת עובדת עם מורה, איך מנהלת מצליחה לאסוף את הצוות שלה, לגייס אותה, אין סוף דוגמאות לתרחישים שפיתחנו. קובי, אתה פה, אני לא רואה אותך עכשיו, מוזמן להשתתף. כמו שסיפרתי לכם, כל מי שנכנס, עונה לשאלונים, ובערך שבוע אחרי שהתחלנו את הסדנאות המקוונות, הרגשנו כבר מספיק ביטחון, והתחלנו לאסוף נתונים גם על המשתתפים בסדנאות המקוונות. לפני ואחרי סדנה, אנשים עונים לשאלון של מסוגלות להתמודד עם מצבי קונפליקט. השווינו נתונים של כ-250 משתתפים בסדנאות פנים אל פנים ובסדנאות מקוונות, וכמו שאתם רואים, יש עלייה בתחושת המסוגלות, זה מדובר פה על שאלוני דיווח עצמי, סליחה, בניתוח שונות למדידות חוזרות, יש עלייה מובהקת בתחושה של מסוגלות להתמודד עם מצבי קונפליקט. אין הבדל בין סדנאות, קראנו להם פה אונליין ואופליין, בין סדנאות כחולות, שזה המקוונות, לסדנאות האדומות, סדנאות פנים אל פנים. רק לא אוסיף שאין הבדל גם לפני וגם אין הבדל אחר. כן, כן. לעומת זאת, לא בכל סדנה, יש לנו כמה מודלים של סדנאות, אני לא ארחיב כאן, לא בכל סדנה כל המשתתפים מתנסים מול שחקן. במודל הסטנדרטי שלנו פנים מול פנים, בסך הכל מתוך קבוצה של 15 איש, שלושה או ארבעה משתתפים מול שחקן, היתר צופים בהם, ואחר כך מתנהל תחקיר מבוסס וידאו. מה שראינו כבר כמה שנים באופן עקבי, שבסדנאות הפנים אל פנים לא היה הבדל בין המשתתפים בקבוצה לבין המתנסים מול שחקן בתחושת המסוגלות בקונפליקט. ולמדנו מזה שהאירוע הלימודי כולו הוא כנראה מאוד מאוד משמעותי, ולא משנה, מתנסית מול שחקן, או צפית בחבר שלך מתנסה, ואחר כך עברתם תהליך לימודי יחד עם הנחיה מאוד מאוד מוקפדת שלנו, ולא שינה את תחושת המסוגלות בקונפליקט. לעומת זאת, בסדנאות המקוונות, פה הנתונים פה הם רק של סדנאות מקוונות, כאשר הקו הכחול זה משתתף פעיל מול שחקן, והקו האדום מייצג סטודנט או מורה שצפה בהתנסות. יש אינטראקציה מובהקת, כמו שאתם רואים. זאת אומרת, להשתתפות הפעילה
אני אגיד את זה אולי אחרת, להיות, לא להתנסות באופן פעיל מול שחקן, היה משמעותי יותר בסדנה המקוונת. זאת אומרת, הצופים בסדנה המקוונת, אצלם פחות הרגשנו בשינוי, בתחושת המסוגלות בקונפליקט. לעומת המשתתפים הפעילים שדיווחו על עלייה בתחושת המסוגלות להתמודד עם קונפליקט. זאת אומרת שאם בסדנה פנים מול פנים הצלחנו ליצור מצב שלא, בו לא משנה אם השתתפת מול שחקן או היית חלק מהתהליך הלימודי, לא היה הבדל משמעותי, נראה שבסדנה מקוונת אנחנו צריכים עוד, עוד ללמוד איך לרתום גם את מי שלא התנסה מול שחקן בפועל. אנחנו רק בתחילת הדרך, זה נתונים מאוד מאוד טריים. אנחנו גם בודקים את צביעות הרצון. אז אתם רואים, יש הבדל בין סדנאות מקוונות לסדנאות סטנדרטיות, סדנאות פנים אל פנים. בשני המקרים אנשים מאוד צבעי רצון מהסדנה, אבל יש פה הבדל מובהק. פחות צבעי רצון מסדנה מקוונת. קובי ראש בית ספר מקבל את המשובים של בית ספר לחינוך, יודע שאני חושבת, נכון קובי? שבאופן כללי בקורסים מקוונים... נכון, זה נכון בכלל לקורסים מקוונים באוניברסיטאות. הסביבת הרצון נמוכה יותר. יש לנו עוד מה לעשות. ההבדלים בין משתתפים למתנסים, גם כן, המתנסים... המתנסים יותר שבעי רצון, גם בסדנאות מקוונות וגם בסדנאות אונליין. זאת אומרת, למרות שתחושת המסוגלות עולה, יש הבדל בשביעות הרצון בין משתתפים למתנסים, אנחנו צריכים עוד לבדוק את המשמעות של זה. אני רוצה להקריא לכם קטע, אתם תקראו בינתיים את ה... שכתבה לנו מכשירת מורים במכללה. אחרי כזאת סדנה מקוונת, שסטודנטיות יושבות ארבע שעות, כמעט ארבע שעות מול זום. ותקראו, אבל הקטע שרציתי להדגיש אותו, מכשירת מורות מספרת שהסטודנטיות יצאו עם טעם של עוד. זה שיעור רב המשתתפים הפעילים הטוב ביותר שהייתי בו בזום, שהרי הסטודנטיות היו מופעלות, פעילות ושותפות. זה כלל אינו דומה לשיעור זום בו יש מרצה יחיד. ואני חושבת שזה אחד הכוחות הגדולים שאנחנו נוכל עוד להשתמש בהם בעתיד. לא צריך לחכות לקורונה. מורים משלומי ומורים מאלת, עכשיו הם מזמינים אצלנו סדנאות מקוונות, כי להגיע אלינו זה היה בלתי אפשרי עבורם. סטודנטים כתבו לנו אחר כך. הבאנו את הידע התיאורטי שלמדנו להלכה למעשה. למדתי שאני יכולה להתמודד עם מצבים מורכבים וזה בסדר, גם אם באופן לא מושלם. אני חושבת שמבחינתנו, שאם סטודנטית עוברת שלב כזה בהכשרה להוראה, זה מצוין. כמה זמן יש לי? זהו, בעיקרון, אבל את יכולה להגיד עוד כמה מילות סיכום. אז אני אספר לכם על הסרטון הזה, למידה מרחוק, אתגרים וכלים, זה סרטון, פיתחנו אותו עכשיו, כולו צולם בזום, הוא מתאר שיעור בזום, הוא מתאר שתי חלופות, שיעור שפחות עובד ושיעור שעובד הרבה יותר. זאת אומרת, אותו שיעור, איך בונים אותו בצורה שבה תלמידים, זה לתלמידי תיכון, די מנותקים, ואיך בונים אותו בצורה שיוצרת מעורבות ושותפות של התלמידים. הסרטון בערבית, עם כתוביות לעברית, כבר ראו אותו הרבה מאוד סטודנטים דוברי עברית, וזה עובר מצוין, מומלץ מאוד לכל מי שצריך ללמד בזום, וכנראה עוד נצטרך. טוב, אני רוצה להגיד תודה, קובי השותף שלי פה, הצוות של מרכז הלב, צוות מאוד מיומן, צוות של פיתוח, כתיבה, שחקנים שהם שחקני סימולציה מותאמים, מנחי קבוצות שהם מנחי קבוצות בתחום הסימולציה, מנהל עובדי הוראה במשרד החינוך שתומך בנו ושותף לכל הדרך שאנחנו עוברים, ומכון מופת שמתכלל את כל הנושא של סימולציה.
תודה רבה, שירה, תודה רבה, קובי. באמת, היה לנו מושב מרתק, שלוש הרצאות מאוד מגוונות. אני בטוחה שראיתם את הדמיון שביניהם, גם אם כל אחד עסק לכאורה בנושא אחר, מוקים, רשתות חברתיות, מרכז סימולציה. אני כן פותחת את הבמה לשאלות. אני יודעת שאנחנו כביכול סיימנו כבר את המושב, אבל אם מישהו רוצה להישאר, לשאול שאלות, שירה, ראיתי ש... יופי, שירה, שמת את הקישור ליוטיוב. אנשים מאוד רוצים לראות את הסרטונים ביוטיוב, אז אם תוכלי להנגיש לנו את הכישורים, אז לערוץ שלכם זה יהיה מצוין. ובבקשה, אם יש לכם שאלות, הערות, השגות. בהחלט מעניין לראות אנשים יושבים שעות מול הזום, אבל כנראה שבאמת מה שמאפשר את זה, זה האקטיביות שלהם. פעילות שלהם. יש לי שאלה לשירה, הלו? כן, אני שומעת. אגת, אני מלמדת בבית ספר לאחיות, זה פשוט מקסים מה שאתם עושים, אבל אצלנו בקוריקולם של הבית ספר לאחיות בשנה האחרונה, זה לא משחקנים, like a, you know, simulated person, זה layers, אתה מעלה את זה. עד שאתה מגיע לקליניקל עם החולה האמיתי, אז יש לנו מין מדרגות כזה. אז בהתחלה אתה רק רואה את הסרטון, זה יותר פסיבי. אתה רק רואה סרטים, בוא נגיד איך לעשות זריקה, סתם. אתה רק רואה את הסרט. אחר כך מעלים לך את זה, אחר כך אתה ממש עם השחקן, עם השחקן אתה... ואחר כך אתה בעצמך יוצר את הסרט. אתה בעצמך יוצר את הוידאו, ודרך אגב, מחר אני אעשה פרזנטיישן על המודל שאנחנו בנינו, אבל רק אחר כך שעברת את המבחן, אז אתה הולך לקליניקה, אתה הולך לאקשלי למרפאה, אם באמת החולה, זה מין לייר, זה מה שאני רוצה... אתם מסתכלים על הלייר הזה, או שזה לא רק אחד יותר טוב מהשני? את מבינה... קובי, אתה רוצה לענות? אני אענה על זה ממש בקצרה, כי הסשן עומד להסתיים. את מכניסה אותנו לעולם שלם בתחום של הכשרה בשדה, בתחום של הכשרת מורים, יש על זה הרבה מאוד ספרות מחקרית, יש קשיים מהותיים בהכשרה בשדה, בסופרוויז'ן בשדה בזמן אמת, בהתייחסות למקרים שהם יותר נפוצים ופחות נפוצים, וזה עולם ומלואו, בוודאי יש התייחסות לזה בכל... המרכז הסימולציה או ההתנסות הסימולטיבית היא מכשיר נוסף, שמשתלב עם למידה תיאורטית ועם התנסות בשדה, עם סופרוויז'ן ממקומות שונים, ובעיקר הוא נועד לתת מענה במקומות שההכשרה הקלינית הסטנדרטית נכשלת. זו הרצאה נוספת נפרדת בהזדמנות אחרת. אני רק אגיד במילה שיש לנו התייחסות לעניין ההתפתחותי, איפה הסטודנט נמצא, באיזה שלב בהכשרה שלו. זאת אומרת, תרחיש לסטודנט הוא לא תרחיש למורה מתחיל, הוא לא תרחיש למורה, אנחנו כבר פיתחנו איזה משהו שיש בו התייחסות לעניין ההתפתחות של הסטודנט. תודה רבה, היות ועוד שנייה הסגירו לנו את הסשן, אז אני רוצה להודות לכל המציגים והמציגות, לכם המשתתפים, ונתראה במושבים הבאים. אז תודה רבה לכולם. תודה. תודה, להתראות. להתראות. תודה רבה, להתראות. ביי.